אתה בא למקום, הוא ירוק, הוא יפה, הוא שקט, הוא רגוע. במקום לנסוע על 150 כל החיים, פה נוסעים על 30, ועוד מדי פעם אתה צריך לצפצף לזה שלפניך. לא צריך להבין שבן אדם גם שבע לפעמים, יש לי בן אדם איזה פעם, שהוא שבע מהכל כבר. שבע מהאוכל, מהאנשים, מהזה, מהכל הוא שבע. והוא בא לפה. זה סוג של טעם אאוט מגניב. שלומי לחיאני נמצא בפסק זמן, בכפייה. פוליטיקאי ב... לא רוצה להגיד, פוליטיקאי בהשעיה. אתה משה. הוא לא סתם, אתה משה. מה זה משה? אני חי, אני נושם, אני מדבר, אני אוכל, אני צם, אני אוכל טוט, אני נוסע, אני עושה הרבה דברים, הכל בסדר. יש לי אתנחתה של 7 שנים שמתוכם עברה כבר שנה. אמריקה בצבאים, איך אתם? שלום הרב זמרוני, אחי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח לעולם ועד. ובזמן הזה, השריף של בת ים מחליט לקחת את פסק הזמן הכי רחוק שאפשר. הוא נוסע לקיבוץ תובל שבגליל, הוא מתנתק מהעמולה, האנשים והתקשורת. תגיד, איך אתה לא משתגע בלי טלוויזיה, רדיו, בלי כלום? אמרת לך, הכוח שלי הוא בפנים, הוא לא בחוץ. כל מה מפה. ולא מעניין אותך מדי פעם להתעדכן מה קורה, מה חדש? נראה שלא מתקנים אותי. בגיל 52, כשהוא שוקל קרוב ל-160 קילוגרמים, כותב שלומי לחיאני בטוויטר. שבת משמינה עומדת בדלת, כמו רבת לחלשי האופי אשר אינם עומדים מול תאבונם. עוד קרב אבוד מראש, מתחילו בנחת. שמי, אני ראיתי את עצמי מטפס במשקל, מטפס, אז הגעתי כבר 158. זה בלתי אפשרי. 158, אני לא יכול לגעת ברצפה. צריך להבין את זה, אני בקושי קם. מפה, מגיע לפה הבטן. אתה רואה אותו פה, היא מגיעה לפה. מה, זה רך נורמלי? לא. למה בנם צריך לחיות ככה? שלומי מגיע לבית בריאות והתכנסות. כאן בונים לו תוכנית עבודה. בשלב הראשון הוא מסתגר בקיבוץ, עושה יוגה, מפסיק לאכול, ומתחיל לשתות רק מים למשך 40 יום. אני לא מקבל אנשים שרק רוצים לרדת במשקל, אני מחפש אנשים שבאמת רוצים לחיות, ובאמת רוצים להציל את עצמם. והרגשתי שהוא באמת רוצה לחיות, והוא באמת רוצה להציל את עצמו מהמצב שהוא נמצא בו. צריך המון כוח רצון לבוא ולקבל החלטה, אני עכשיו מפסיק לאכול 40 יום. שמי, האופציה השנייה הייתה אופציה בריאטרית, או שאני אגזור את עצמי ואנתח את עצמי, וראיתי מספיק תופעות. לא בא לי. שלומי הוא אדם מאתגר, והתוכנית איתו הייתה לאורך כל תקופתה מאוד מאתגרת, כי הוא לא אדם סטנדרטי, הוא לא אדם שהולך לפי הכללים או בדיוק לפי מה שאומרים לו, יש לו דרך משלו, אמירה משלו, וזו הייתה חוויה מעניינת, במיוחד. היה לך איזושהי נקודת שבר? 6 פעמים ביום. סביב מה? כאבים האלה היו נוראים. כל השרירים כואבים לך, חסר המגנזיום והמלח, הם אלה שעשו לך את כל האיזונים בשרירים. אז כל השרירים בגוף שלך כואבים. אי אפשר לישון, אי אפשר זה, אי אפשר כלום. שלומי, בתיאבון. ואיך מתמודדים בנקודות משבר האלה הקשות? שותים מים, ועוד כוס מים, עושים הליכה, ממשיכים קדימה. שלומי גם מתעד את כל התהליך ב-140 תווים. שישי חרישי מתגנב לבוקרי הקריר, היום ה-19 לצום על מים. מעט חלש אך מתפקד, ובעיקר נהנה מחיוך המשקל אליי. כן, היה איזה קטע של אתה מבין, כאילו, את המונח הגיעו מהם על דף השפעת הצי. צום על מים, 25 ימים. 20 קילו ירדתי ממשקלי. כניסה חלקה נרשמה למכנסי הג'ינס שלי. בדרך כלל אנשים מפסיקים כאן את הצום, ביום ה-25. אנחנו התחלנו ביחד הצום באותו יום. אני עשיתי 17 יום, והוא המשיך עד 40. היה גיבור לגמרי. מים לדוד, המלך, מים לדוד. 40 יום כאילו זה הטופ, זה הכי טוב שאפשר לעשות. זה מנקה לך את הגוף, את כל המערכות, את כל הזה, את הכל, כולל הכל. כשאני בצום, יש משהו מאוד מתמסר פנימה, מקשיב פנימה, יותר מקום למנוחה, יותר מקום להקשבה, מה באמת אני רוצה לעשות בחיים. יש לך המון, המון, המון זמן של, נקרא את זה התבהרות מחשבתית. אתה
גם הראש שלך מתבהר, הדברים אתה מתחדד, אתה רואה אותם מאוד פשוט, מאוד נקי. ראש עיריית בת ים לשעבר, שלומי לחיאני, נכנס היום לכלא חרמון, לשמונת חודשי המאסר שנגזרו עליו. לחיאני נשפט כזכור על הפרת אמונים, כשקיבל שוחד מאנשי עסקים ומעובדי עירייה. לוקח אחריות? 100%, מה זה? קיבל לי את ההלוואה הזה. 100%. אין שאלה בכלל. היה חתיים אך בכלא, לא? גם שם זה הסוג של שקט. כן, אבל שם אתה צריך לעזור להרבה אנשים. פה אתה לא צריך לעזור לאף אחד. פה יש את אלירן, הוא עוזר לכולם. תן לי דוגמה לעזרה שעושים בכלא. מה, ענייני תש? מישהו שלאשתו יש חוב בעירייה בצפון הארץ שצריך לפרוס, וראש העיר הוא... לא איזה משהו דרמטי, דברים קטנים, שאתה עושה אותם בטלפון אחד, כאילו. מבינה? כך נראה הבוקר שחרורו של העבריין וראש העיר לשעבר שלמה לחיאני מכלא חרמון שבצפון. איך המשפחה קיבלה את זה שאתה פתאום אומר להם, חברים, יצאתי מהכלא אחרי שהייתי שם כמעט 5 חודשים? כאילו חייתי כל החיים שלי בכלא, אני בן 52, אז היו כמה שבועות, נו מה, הכל בסדר. שבועות? כן. שמי, הייתי בניו זילנד חודשיים, ניו זילנד ואוסטרליה. הייתי בטיולים יותר ארוכים מזה. הכל בסדר, זה לא איזה דרמה גדולה. באמת, ככה אתה, זו ההשוואה שלך? כלא 5 חודשים לעומת טיולי... ברור. חופש הוא רק בראש, אין לזה שום... לקטע הפיזי אין שום משמעות, בעיניי. וכמו בתקופת המאסר, גם כאן שלומי מוכיח את מה שהפסיכולוגים יודעים מזמן. הכל בראש. אחרי 40 יום צום מגיע רגע השיא, שלומי פחות 26 קילוגרמים מקבל את הארוחה הראשונה. וואו, גלגול. 30 גרם תות. Take a jumbo, cross the water, nice to see America. See the girls in California, I'm hoping it's going to come true. But it's not a lot I can do. נה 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 נה. לירן, לחייך ולחייך, שהבאתם אותי למקום המדהים הזה. התחלה חדשה. בתיאבון. או, ימים. אני לא מאמין. וואו. וואו. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, בורא פרי עץ. אני יכול להתענג על היתר כאילו בלי מצלמה, כשאני יכול לעשות קולות יותר מעורבים. בזמן שהחיים של אחייני תותים ומתבשר השבוע על כוונת שר הפנים דרי לאחד את בת ים עם תל אביב יפו בשנת 2023. 2023 זה יד? גמר את הקלון. אוקיי. ב-23. זאת אומרת, כל המהלך של דרי היה להמתין שיגמר לך הקלון. מה זה? של דרי, של כחלון, של ביבי, של חולדאי, כולם ביחד התקבצו לקיבוץ תובל בשביל הצום שלי. אתה רואה את עצמך מתמודד ב-2023? 2023, אני חושב על הצלחת תותים הבאה. ובכל זאת, כי אתה האיש שחושב קדימה, דיברנו על העתיד. אין ספק שזאת אופציה, מה זה? זאת אופציה. אבל גם שלומי יודע שבכל קמפיין בחירות יזכירו לו את תקופת המאסר. כן, יגידו את זה, וזה המציאות, אז מה? באדם תא, הכל בסדר, שילה, תא, שילה, ממשיך הלאה, מה הבעיה? רוצים טוב, לא, גם טוב, לא בכוח, את יודעת. היתרון של דמוקרטיה זה שאתה צריך לא מספיק שאתה רוצה. צריך שהם ירצו. עד שיחזור לקרב הפוליטי, שלומי לחיאני יודע שהוא בשלב הקריטי בקרב על המשקל. עכשיו השאלה הגדולה אם יצליח להתמיד בתזונה הבריאה והטבעונית של אלירן אל מול המאכלים הטריפוליטאים של אמא וסבתא בבת ים. בסוף היום אני בת ימי, בן בת ימי, בן בת ימי. אי אפשר להוציא אותה ממני ואותי ממנה. אפשר רק לנסות. אז גם את האוכל הטריפוליטאי אפשר להוציא ממך. אני לא אמרתי שאני עכשיו הולך להיות משהו אחר. אני לא אהיה. אבל אני אהיה בריא.